יקבל תאריך ממשרד השיכון ובואי אין עדיין תאריך? אני... הרי ביום הבחירה, אני אמור שבא עוד מעט אנחנו נכנסים בכנס זה כבר פה שנספיק ביום הבחירה זה 45 דקות לבוחר זאת אומרת, אם את בוחרת מספר 7 והזמנתי אותך ל-12 מבחינתי, עד רבע לאחת אף אחד לא נכנס הגעת ב-12 וחצי, יש לך רבע שעה להיות איתי וזה עם סטופר ויהיה פה, אבל עכשיו, למה אני לא יודע מתי יום הבחירה? אני צריך לתאם עם משרד השיכון מתי הם שולחים בקר. ואני אומר לכם, אחרי 45 דקות נכנס בקר של משרד השיכון ואומר לכם, לקום, הוא מכניס את הבא בתור. שעה ימים זה ימי עבודה או ימי... חמישה ימים רגילים, ספור אותם, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. עכשיו, עוד משהו שחסר באתר. עוד משהו שחסר באתר. פה צריכה לבוא עוד רובריקה של היתר בנייה שעד יום ראשון שני תופיע באתר ותוכנית העמדה, זאת אומרת המגרשים האלה זה עומדים עם כוכב הצפון ואז לפי זה אתה מסתכל על כוכב הצפון בתוכנית אתה יודע את הכיוונים של הדירה. הלאה, בוא נמשיך. זה הטלפון שלי. אנחנו מדברים בשתי הבניינים או בניין אחד? כל מגרש, מגרש 4 זה הגרלה מסוימת, מגרש 5 זה הגרלה מסוימת. מה זה 4? זה כמו שתי קבלנים. 16, מה 16? 4. אני עכשיו הזמנתי את כולם לכנס. בהזמנה יגידו לך באיזה מגרש, אבל זה כתוב לך, 416, 417, לא יודע, אבל זה מגרש 4 ו-419, זה מגרש 5 או משהו, או ההפך, אבל זה יהיה רשום לכם. 16? הלאה. שאלה? כן, בטח. ביום הבחירה, עם איזה מסמכים אני צריכה להגיע חוץ מהאישור הזה? ביום הבחירה, או שאת מדפיסה את האישור שחייה, או שאת באה לפה, פותחת את המייל פה, ואני מדפיס אותו פה. צריך את האישור שחייה, תעודת זהות, ו-2,000 שקל. ואת האישור משכנתה. לא, אישור משכנתה, אישור משכנתה צריך להיות לך. רק בסקירת חוזה. אישור משכנתה מבחינתך, אני מציע לך שיהיה לך היום. למה? משכנתה. אם אין לך, את יכולה לבוא ולהתלהב ולבחור ואין לך משכנתה, את לא תקני את הבית. אז את תכנסי לך בקר. בשעה מקבלים היום אישור משכנתה, אישור עקרוני. ברגע שיש לך אישור משכנתה, את במשחק, אם אין לך אישור משכנתה, אז באת, הלך, זה גם, לא קיבלתי אישור, 2,000 שקל לא חוזרים, חבל עליך, חבל. בסך הכל, אישור שחייה, אתה עצור ב-2,000 שקל. מה הסדר שלך? אתה יודע, אתה יודע, באיזה סדר אתה. אם אתה בוחר מספר 17, אתה בוחר מספר 17, אם אתה בוחר מספר 1, אתה בוחר מספר 1. עכשיו אתה בוחר. יאיר, אבל מה קורה אם באמצע בחירת רק יצא לי, אני רוצה לחתום לך. את יכולה? אוקיי, אז אני התחלתי בנוסף ל-2,000 שקלים, עוד שבעה. לא, מה? רגע, זה לא משהו. הרי מיום הבחירה ועד תאריך חוזה, יש לכם 14 יום. שנייה, עכשיו. בדרך כלל אנשים אומרים, אני הלוואי יכול לקחת עם חוזה ואם אני בעבוד 14 יום, אני צריך לשלם את ההון לעצמי שלי ביום הזה מי שבוחר, מי שרוצה לחתום ביום הבחירה, הוא מקבל את ה-14 יום האלה כאילו הוא חתם עוד 14 יום לארגן את הכסף אז יותר קל לך גם להתארגן עם חוזים אבל זה אדם באיזה שלב? כמה אדם באמת? עכשיו אני מדבר לא שמעתי. כמה דאון פיימנט בחתימת חוזה? בחתימת חוזה, יש לך בעמוד 26 יש לוח תשלומים. 10% בחתימת ההסכם, השלמה ל-25% תוך 30 יום, ופעימה של 15% כל חצי שנה. באיזה שעה אנחנו מקבלים את פנקס שוברים? שאתם מקבלים חוזה. ופעימה של 15% כל חצי שנה. וזה צמוד למדד. מי שרוצה להגדיל את השלומים לפי החוזה צריך את הסכמת הקבלן. אני אומר מראש שאני אסכים, וביום שאתה מגדיל את השלום, באותו יום הצעד את המדד. זאת אומרת, המדד הבא לא חל עליך, על כספים שלא העברת.
אותך, מה שאתה מעניין אותי שבסוף היום שאתה מקבל את המפתח, תגמור לשלם לי את הכסף, אם שדד את הבנק. אני רוצה לדחות את זה, לדחות את המשכנתא שלי. לדחות? כן, לשלם עוד עצמי. אתה יכול לדחות את המשכנתא מול הבנק. לי אתה צריך לשלם בתאריכים? לא, אני מבין, שאלה אתה רוצה לראות שאני מקבל במשכנתא או ש... לא, לא, לא מעניין אותי מאיפה אתה מביא את הכסף. אני גם, אתה יכול להגיד לי, תשמע, אני מוכן ומעוקר והבנק לא מאשר לי, אני בכל זאת חותם חוזה, אני אגיד לך את הכסף. זה העניין שלך, כי יש לך גם על ביטול עסקה, יש גם כנס אחר. כל מה שאתה אומר, יש כאילו פירוס ב-26, כמו שאמרת? אתה לוח תשלומים בטח, בהסכם. עכשיו, התשלומים היחידים שיש לכם לשלם. טוב, 2,000 שקל זה יורד ממחיר הדירה, זה נעלם במידה ואין לו באתם לחוזה. על מחיר הדירה יש שכר טרחת עורך דין, זה התשלום היחידי. זה 0.5% או 5,000 שקל פלוס מע"מ, הנמוך מביניהם. מה זה הנמוך מביניהם? אם הדירה היא מתחת למיליון, זה 0.5% פלוס מע"מ. אם היא על מיליון, אז זה 5,000 פלוס מע"מ. כי אם הדירה היא 2,500,000, זה כבר מתחיל מ-10,000 שקל. זה בגלל זה. מקסימום 5,000 פלוס מע"מ, שזה יוצא 5,850. בסדר? אלה ההדמיות של הפרויקט. אם מישהו... תהיה טאבה, אני לא יודע אם נתחייב עליה, נתחייב על מגרש 4 ו-5, אפשר לבדיקות עצמם במרצה, אם מחר מישהו יבוא שתעשה שינוי טאבה, אני לא יכול לסכם, אני יכול להסביר על המגרשים שלי. יהיו פה 3 או 4 עורכי דינים, אלינה אפיריה, יהיו כמה עורכי דינים, זה יהיה פה עורך דין ש... אני שוב פעם אומר ומדגיש, לא ניתן לשנות אות בהסכם. ההסכם הוא ככתבו וכבשנו. עוד אפשר לבדוק אותו, לקרוא אותו, מופיע באתר, להתייעץ עם עורך דין, זה החוזה שיחתמו עליו. תגיד, בבחירה של הדירה פה זה לא חניות או שזה החניות? לא, לא, החניות מוצמדות כבר לדירה, יש מספרי חניות, אם היית שם כבר לארבע. אין לו. אני לא יכול לקחת עוד אגורה מעבר למחיר הדירה, אתה מבין את זה? ולאחרי תופסה אחת. יש חניות פנויות? הכל מוצמד, זה... לא, השאלה שלי מקרות, יש חניות פנויות? לא, יש חנויות שיהיו לאורחים. לא אוכל למכור לך עוד משהו, עוד ידית. ברור שלא במהלך... לא, גם אחרי. משתכן זה, זהו. כשיצאתי משם, אין לי כבר עסקים כלכליים איתך. אין כבר צריכת לך אחריות בשבוע. יש חנויות או חנויות? יהיו חנויות אורחים באופן טבעי, חייב להיות בפרויקט. איך זה הולך לחנויות? זה מוצמד, לא, זה כולם חנויות עיליות, זה מופיע ב-4. עכשיו בואו נתקדם שלב שלא נכנס לכנס הבא. זה אלה הדמיות, אם מישהו מבין את השוני, מישהו מכיר את בית הגן, מישהו היה שם? כן. אתם יודעים ש... רגע, בית המין נרפו? אתם מבינים שבכל הדירות פה יש מרפסות, אם שמתם לב. כן, כן. משהו שלא היה בבית הגן. זה העיקור. גם היה לכם 5 דירות בקומה רציתם. זה העיקור, אנחנו רצינו מרפסות. כן. אה, בסוף יש מרפסות? בכל הדירות. לא, יש כל דירה מהמרפסת שלה. זה כל הדבר הזה. אתם מבינים את העניין הזה? כל הכבוד. זה הייתה מרפסות. שם ירדת בהסכנה. אבל זה פעם חשבון משהו אחר. זה מחזרת במיניין, זה היה לך פה, זה לא כאילו. יש לי שאלה. הנה, זה כך, תגידי ככה. זה לא תסע. יש כאלה שיהיו מפסות. תגיד זום, מפסת סוכה, אתה רואה שאתה מופיע את ההרחבה. אני לא יכול לדבר להתנהל איתך עתירה מסוימת, יש מפייר גם בתוכניות. אני גם אגיע פה. הלאה, בוא נתקדם. שרבי המרפסות פה. כן. בהזמיה זה מופיע לך, זה שחריק, זה מופיע סורבים. עד עכשיו לבנתי מה זה, אבל... מה יש? סוג של דירה. סוג של דירה. סוג של דירה. זה כיווני רבי. בהזמיה מופיע לך, זה ביטלינה. סוג של דירה. סוג של דירה. אוקיי, במפרט מופיע שסרק מהסדר בא. או, כסוף, לא, במפרט, מתי ראית במפרט? שוב, לא ראית במפרט, טוב, אתה יודע למה? לא, רגע, זה המפרט המאושר, האחרון, ב-19 לפברואר. בית. זה לא הייתה, בגלל זה גם התעכבו את כל מידי, התנהלו משרד השיכון. זה המפרט, פה רשום מה שאתה רואה. מה רשום פה בעיני ה... תקרא, אני אעשה לכם. הכל רשום שם.
לכל השאלות האלה, אם יתר. אחרי זה, נבדוק את זה אחרי הקץ. הלאה. תחי את הזכייה, תמדיה. הלאה. גמרנו את הכל. יש לנו תוכניות דירה. יש פה את כל התוכניות, גם חברי מדרגות, הכל. תלוי איזה דירה, בואו, בואו שנייה. אני סתם פותח, דירה. דירת חמישה חדרים. התוכנית הזאת מופיעה בדירה 9, בדירה 25, בדירה 17, דירה 33 ודירה 41. אתם איתי? כן. זו התוכנית של הדירה. זה חמישה חדרים, נכון? אתה רואה, זו מרפסת לא מקורה, רשום. זו השאלה שרצת לדעת, אם אתם מתאימה לסוכה או לא סוכה. זו מרפסת סוכה, יכולה להיות. יאיר, יש מידות על התוכניות? יש מידות, זה בקנה מידה 1 ל-100, 1 ל-50. איפה רשום את הכיוון הזה? שנייה, אני אענה לך שאלות. אני אומר, בואו תחסכו את השאלות, כי ככל שאנחנו מתקדמים עם ההסבר, אני עונה על השאלות. ואז תשמעו שאלות לסוף על שאלות שלא עניתי. בפינה של כל תוכנית, יש לך את כוכב הצפון. אם אתה יודע לזהות את הצפון,